בואו בואו מהר. בואו בואו. יא אחת אנחנו מתים, לפחות אני. זה לא רחוק יותר. הם נלחמים לקרוברס לייק שם. סטורמבר מזלג. תעסיק אותם, פליז. לא, איך ההורד שם? סולו סלינו, זה נקרא. תראה כמה ריצ'ן עשיתי? בכלום. תהרוג אותו, אלון, זה הסתכלי סביט, אתה חייב להציל את הסביט. שוק רד זהו. הנה הוא. אך. פאק לא עלה. זה ברוקה, זה ברוקה! כן, כן, אל תדאג, הוא לא יכול לעשות לי כלום. וואן בי וואן מי, מסתום דרמי. אני לא עומד בזה. סטולו דיוטי, יחד זה נראה. אני חייב לשלם את זה. יש לי אול גאנס בלייזינג להתנגן ברקע. אז אחר כך זה... אה, ביג'אט את כל... או, סטופר, מגלה? אני פעם... אני גורם... אוהב, זה כבר הרבה...